בוגרים ובוגרות יקרים, אני לא אציין שוב את כל הנוכחים פה, דברים נאמרו. מה בעצם אנחנו מציינים פה היום? 15 שנה, רוצים לעצור לרגע במהלך העבודה השוטפת שלנו. ולהסתכל על 324 סיפורי הצלחה בתוך החברה הישראלית, שכבר הסיפור שלהם הוא כבר הרבה יותר גדול מסיפור הצלחה של עדה. אתם כבר לא מהווים מודל, כי אני יודע שאתם כבר עייפתם מלשמש כמודל לחיקוי לתוך העדה שלכם. אתם מהווים מודל הכרחי להצלחה של שינוי של החברה הישראלית. איך אנחנו מצליחים להכיל בתוכנו גוונים ותרבויות שונות ולאפשר לכולם להתפרנס בכבוד ולאפשר לכולם להרגיש בבית בתוך המדינה שלנו. זה המודל. אתם הפרויקט הראשון החברתי בקריה האקדמית אונו שלאחריו השכלנו להבין שיש לנו תפקיד. יש לנו תפקיד לפתוח את הלב של החברה הישראלית ולהבין שהיא חייבת להשתנות ולהשתנות באופן דרמטי. אנחנו לא חוגגים היום, כי בינינו אין מה לחגוג. אתם סובלים אחרי 15 שנה על גביכם הרבה מאוד צלקות. אנחנו מציינים את ה-15 שנה עם חיוך, עם המון אופטימיות, אבל גם עם הבנה כמה החברה הישראלית עוד צריכה להשתנות. כמה החברה הישראלית חייבת להבין שהיא לא לבנה אשכנזית יותר. היא מורכבת מהרבה מאוד גוונים, וכל אחד יכול להצליח וכל אחד יכול להגיע לצמרת. זאת בעצם המטרה של הציון של ה-15 היום. לומר, עברתם כברת דרך, ואנחנו מלווים אתכם ל-15 שנה הבאה להוביל, לא את העדה, אבל להוביל את מדינת ישראל, למקום שמדינת ישראל ראויה לו. נגמר העידן של כור היתוך במדינת ישראל. זה נגמר. אתם לא צריכים להשתנות בשביל אף אחד כדי להצליח בחברה הישראלית. אתם צריכים להיות אתם. והמטרה שהקריה האקדמית מציבה לעצמה ל-15 שנה הקרובות, הוא לראות כיצד אנחנו משמרים את המסורת שלכם ושל כל הגוונים והתרבויות של החברה הישראלית בתוך המרקם הכולל של החברה הישראלית. כלומר, נגמר כור ההיתוך, היום אני מגיע גאה עם התרבות והמסורת שלי, ואני רוצה לשנות אותך, ואתה תשנה אותי, אבל במידה קטנה. אני כל כך גאה בתואר השני ביהדות שלנו, בקס אתיופי שבא ואומר, אני רוצה לחקור, כי כשהגעתי לישראל הייתי צריך להיכנס מיד לתוך הזרם האורתודוקסי של החברה הישראלית כדי להיחשב לדמות תורנית. ועכשיו אני רוצה לחקור את המורשת האתיופית ולהבין מה אני יכול לשמר ומה אני יכול להביא לכלל החברה הישראלית. זאת העבודה. זאת עבודת המאסטר שלו וזאת העבודה של כולנו. איך אנחנו צועדים בגאווה, לא משנים את העבר שלנו ומשנים את כלל החברה הישראלית בנוכחות החזקה שלנו. ההצלחה שלכם היא הצלחה של כלל החברה הישראלית. אני מודה לכם שבאתם, מודה כמובן למשפחת קפלן שליוותה אותנו לאורך כל הדרך, עם כל כך הרבה מסירות, עם כל כך הרבה אכפתיות. הייתה פה תמונה נורא יפה של מנדל לפני כן, נכון? מאוד יפה. תמונה יפה שלי, יש את המציאות שלי. זה ה... To remember. To remember. The grandchildren hear so much about their Zaidi, grandpa. What he did at the end of the day is that he changed
people's lives, changed them, gave them hope. That's the biggest gift someone could give to anyone. Thank you very much for the Kaplan family. ותודה רבה לכל העמיתים שלי, שביחד השכלנו עם התוכנית הזו להבין שזה לא רק סוף הדרך, זה תחילת דרך של שינוי החברה הישראלית. המטלה היא והמטרה של כולנו היא לחברה צודקת. תודה רבה, שיהיה לכם המשך ערב נעים.